הוא חבר, הוא אח, הוא בעד. איתמר דבר ראשון הוא אח, הוא לא חבר. איתמר הוא כזה קונטרול פריק. ומהרגע הראשון שעלה לתקליטייה, היה ברור שיש בו משהו מיוחד. הוא סוג של יקה תימני. כולו חמוד, חמוד. פשוט הוא מעורב בהכל, הוא יודע הכל, הוא תמיד בשליטה. העין בוחנת כל דבר. יכול להיכנס למקום ולראות דברים שעזרו. מה הסיפור של איתמר רביב? איתמר נולד ב-15 למאי 1980, בן בכור לגאולה ואלי. ומהרגע הראשון היה ברור שמדובר בילד חייכן, מתוק, שהולך להפיץ שמחה רבה בסביבה. איתמר היה מהילדים של סוכריות האלה? היה ילד שובב. היה ילד ממש על הכיף. חמור, שובב, זורק, נותן. איתמר גדל ברחוב ציגל במוצקין, ולמד בבית ספר בן גוריון עם המורות רחל, איריס וחנה דוניצה. איתמר זכה לחינוך מסורתי בדגש על מדעים ורית מוזיקה, עד לא בדיוק זוכר, הייתי ילד, אבל השמועה אומרת על איתמר שהתחשמל בערך בגיל 11 מאורגן. זה היה בסביבות גיל 11 בערך, ואני זוכר שהיה בום גדול. הוא התחיל פשוט לתקלט. עד אותו רגע היה ילד והכל טוב, ובנקודה הזאת בזמן הבין שזה מה שהוא עושה, זה מה שיש לו, זה השליחות האלוהית שלו. בעקבות ההתחשמלות גילה איתמר את עולם החשמל והצלילים, ולמד בעצמו איך לחבר רדיו טייפ דאבל קסט לאורגן אורות ומנורת אולטרה. שמו יצא למרחוק כתקליטן על, ומיד חיזרו אחריו מיטב מועדוני המפרץ של שנת 1996, הספינל והאבקו. ספינל, איתמר התחיל בעצם אחרי התקרית. איתמר התחיל לתקלט, התחיל פה, הגיע לספינל. ספינל, תקופה... איתמר תופס את הפלטה, שהוא עולה לתקליטייה, זה כמו לראות קברניט עולה על מטוס ומפעיל את כל אבקו, ספינל. אבקו, ספינל. מועדון אבקו. אני לא חושבת שבגיל 10 שלי היה מועדון ששילמתי. איתמר עשה חיל רב בשנים אלו והיה לרזידנט האבקו, והוא בן 17 בלבד. חיש קל הפך לאושיית לילה ולאייקון אופנה בולט. אני זוכרת את הצרוקת, הוא עם שער גבוה וכל פעם צבע אחר. זה מאפרה, המאפרה שלא נופלת משום דבר, יענו סימטרית לחלוטין. היה לו תספורת וויל סמית, בארט סימפסון כזה, קרחת ולמעלה. בשנת 98 התגייס איתמר לצה"ל, הוא שירת כטכנאי שידור בגלגלצ. במסגרת התוכנית עסק שחור זכה בכינוי הקיסר. כשאיתמר הלך לצבא זה היה ברור מאליו, יש בהתפלגות של האנשים בבית ספר, אז יש את האלה שהולכים לקרבי, יש את האלה שהולכים לחיל האוויר, כל אחד והמקום שלו, ובאופן טבעי איתמר הולך. הוא היה בצה"ל ברדיו, דיבר כל יום שישי. כן, גלי צה"ל. טוב, הייתי שומעת אותו ברדיו. עם שחרורו מצה"ל הגיע איתמר לאילת בתור אחראי המוזיקה ברשת ישרוטל. את ימיו בילה כתקליטן סנופי דיסקו, ובלילות ניצח על מועדון הפלטיניום. איתמר הגיע אלינו בשנת 2002, זאת הייתה ההיכרות הראשונה שלי עם הנסיך. הגיע בשם נכבד של איתמר הקיסר עדיף, ומשם הוא עלה ותפק. אין ספק שאיתמר הוא... אם לא הייתי אני, הייתי רוצה להיות הוא. איתמר, מהרגע שפגשתי אותו, הבנתי שיש לו כוחות מיוחדים. ערב טוב, גבירותיי ורבותיי, וברוכים הבאים ללובי הצ'פלין. אני די.ג'יי איתמר הקיסר עדיף. מזמין אתכם לערב שכולו חוויה. בשנת 2005, לאחר טיול מסביב לעולם, חזר איתמר לקריות, הישר לתחום המוזיקה. ומאז ועד היום תקלט באלפי אירועים וחתונות.
ייסד את חברת Sounds Good ולהקת הקצב וייב. בשנת 2010 נשא את עיניו לאישה בטקס מיוחד ומרגש. בימים אלו ממש הם עמלים על בניית ביתם החדש. כאחד שמבלה במיטב המסעדות בארץ, פיתח איתמר חיבה למאכל אחד במיוחד. הכי אוהב בורקס. בורקס גבינה. בורקס? אני חושב שאפילו הוא היה תמיד אומר שסמי בורקס חייב לו על זה שהוא, את הבית שלו בנה מהבורקס שאיתמר אכל. בורקס רס. כן ירבו עם הבורקס. מדי שנה חוגג איתמר יום הולדת ופתיחת עונה יחד עם כל חבריו ושותפיו לעשייה. הוא מחזיר להם תודה בהפקה מקורית ונועזת. אז מזל טוב איתמר אדיב.